יותר לעולם. אנחנו נמצאים ליד בית תחום סגור שמתבצע בו רצח 30,000 פעם ביום. אז אנחנו נמצאים גם בבתי מטבחיים וגם במשחטות וגם בכנסים של מועצת החלב, מועצת הבקר. בקיצור, אנחנו נמצאים בכל מקום, גם פה. לא תרצח! לא תרצח! לא תרצח! לא תרצח! זה הפעם הראשונה שיש הפגנה מול מתקן. מתקן שקשור לתעשייה הזו של שחיטה, של ניצול בעלי חיים. אז היום ההפגנה מתקיימת מול אחד המשחטות הגדולות. עשרות אלפי בעלי חיים, עופות במקרה הזה, משחטים ביום כאן. היא אמרה שיום יום הם עדים לזעקות, לקרקורים הנוראיים שמקרקרים התרנגולות שמובאות כאן לשחיטה. הרעיון של ההפגנה הזו היא להתחיל סוף סוף להראות שהמקומות האלה קיימים, מקומות שלא נמצאים אפילו במפות של גוגל, של ווייז, אני לא יודע אם קיימות. זה כאילו מקום לא קיים, כמו בסיס צבאי סגור. שפריצו עלינו עם זרנוק של מים קפואים. בסופו של דבר מי שאלים כלפי בעלי חיים יהיה גם אלים כלפי בני אדם. לא מתאנסים! נשלחו דמים! שואה! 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 אנחנו נמצאים במקום שבו טובחים אותם יותר מכולם. 800,000 בעלי חיים כל יום נשחטים רק בישראל. אנחנו נהיה בכל מקום כדי להבהיר ולהגיד שהמאבק הזה רק הולך לתפוס תאוצה. אנחנו לא הולכים לוותר בשום צורה, אנחנו לא נשקוט ולא ננוח. יבוא היום שכל המקומות האלה ייסגרו, ואנחנו נהיה אלה שנשים את הפרחים בסוף.